Шалом, бані бану тальмідім тальмідот, шалом китая зайн, на ні мед мироце, шата мамши хемлиль, мод математика, бару цели гор. Отишки ху, ладет лайк, отишки ху ли рашем ларус, шили аз баки цур, манах носим акшав, кафа шевер, бе полота хилук. Ну, матхилим мяк дарот. Агдара. שימו לב, האמנה בין המספרים A ו-B אפשר לכתוב באמצעות קו השבר. מה זאת אומרת? A חלקי B. רגיל, זה אנחנו יודעים, אבל תקשיבו טוב. ברגע שאנחנו מתחילים לעלות במדרגות, ברגע שאנחנו יודעים יותר ויותר, מתמטיקאים עושים דברים, מנסים לעשות אותם כמה שיותר פשוט. זאת אומרת, בעזרת שתי נקודות בסדר, אבל זה כיתה ג', ד', ה', ו'. אבל עכשיו אנחנו בכיתה זין, זאת אומרת, מתמטיקאים כתבים A חלקי B ככה. A, כף השבר, כף החילוק, נכון? מנה מכנה, מנה מכנה. A חלקי B, זה מה שאנחנו צריכים לדעת. ומה שהכי מעניין, אנחנו כבר יודעים את זה. זאת אומרת, אם למשל אני רואה 7 חלקי 8, עכשיו מה זה? 7 חלקי 8, לא! 7 שמיניות, ככה. 7 במנה, 8 במכנה. 1 חלקי 5. חמישית, ככה. כתבים מתמטיקאים. אבל בוא קצת, כן, להתקדם. למשל, שימו לב, יש אצלנו תרגיל. 32 פחות 2, חילקי 12 ועוד 3. אופה, כמה זה יוצא? מה צריך לעשות? 32 לחלק ל-12, אחר כך להוסיף 3 ולחסר 2. לא, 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 לא. שימו לב מה אנחנו יודעים. מנה מכנה. זאת אומרת, כדי שלפתור תרגיל הזה כמו שצריך, קודם כל אנחנו עושים פעולה או במנה. או במכנה, או במנה, או במכנה. אופה, 32 פחות 2, 30, 12 ועוד 3, 15. ורק עכשיו אנחנו יכולים לחלק 30 ל-15, כדי שלקבל 2. זאת אומרת, אם יש אצלנו איזשהו פעילויות במנה, אחר כך אנחנו רואים, וואו, יש פעילויות גם כן במכנה, מה אנחנו צריכים לעשות? להפריד, הפרדה. קודם כל מנה, מכנה, בנפרד. או קודם כל במכנה, אחר כך במנה, לא חשוב. אבל בנפרד, מנה. הופ, מכנה עשינו חישוב, מחלקים, מקבלים תשובה. זאת אומרת, בעצם מה כתוב פה? 32 מינוס 2, בסוגריים, חלקי 12 ועוד 3. הנה, עכשיו שימו לב. למשל, 16 ועוד 4, חלקי 13 פחות 3, כמה זה יוצא? קודם כל מנה, אחר כך מכנה,
כמה זה יוצא, למה אני אמרתי קודם כל, זה ממש לא משנה. אני יכול לעשות קודם כל פעולה במכנה, לקבל פה 10, ופה לחבר מקבלים 20, כמה זה יוצא, גם כן 2. עכשיו שימו לב, איך לכתוב בעזרת השבר פעולה הבאה? למשל, 7 ועוד 3, חלקי 6 פחות 1. שימו לב, מה אנחנו מחלקים 7 ועוד 3? 7 ועוד 3 כתבים במנה, 6 פחות 1 במכנה, הנה, זה וזה אותו דבר. נו, כמה זה יוצא? 10, כי 7 ועוד 3, 10, 6 פחות 1, 5, ואנחנו מקבלים 2. עכשיו שימו לב. יש עוד כמה דברים. שאנחנו כמובן צריכים לדעת. למשל, תרגיל הבא, 16 חלקי 8 חלקי 4. אני אעשה עכשיו טעות. אני אעשה עכשיו טעות. חלק מתנאים ברור, אנחנו מבינים מה יוצא פה. 16 מחלקים ל-8, כי פה כתוב חילוק ב-8, ופה גם כן שבר, נכון? של חילוק ככה, וחשבים שזה נכון. תשובה היא חד משמעית. זה לא טוב. זה לא טוב. זה לא טוב, כך לא עושים. מה עושים? קודם כל, אנחנו צריכים לבצע את החילוק. כן? 8 חלקי 4. קודם כל, אנחנו צריכים לעשות את זה. 8 חלקי 4 זה 2. ורק עכשיו אנחנו עושים חישוב. ובסופו של דבר, אנחנו מקבלים 8. זה מה שאנחנו, כמו שאני אמרתי, צריכים לדעת. זאת אומרת, אם יש איזשהו שבר, אנחנו עושים קודם כל פעילויות, כן, בשבר, ואחר כך עושים, כמו שאנחנו ראינו פה, חילוק. זה הכל. מה שאני רציתי בשלב הזה להסביר. כמובן, כדי שלהתקדם במתמטיקה צריך לעשות כמה שיותר תרגילים, לשפר מוח. אוקיי, זהו. תודה רבה. כל טוב. ולהתראות.